שלום לשר אופיר אקוניס. שלום צביקה. השר שממונה על רשות השידור, למה בעצם ראש הממשלה בנימין נתניהו לא הפקיד בידך את תיק התקשורת? שאלה טובה. אני חושב שמי שצריך להשיב עליה זה ראש הממשלה. אני חושב שהייתי, אם היה מוטל עליי התפקיד הזה, איך אמר פעם מישהו על עצמו, 90% קישורים להיות שר אוצר, אתה ודאי זוכר את המנוח יצחק מודעי, הוא היה שר אוצר טוב מאוד. אז גם אני חושב שיש לי לפחות 90% קישורים, לפחות, להיות שר התקשורת. שאלה שצריך לשאול את ראש הממשלה. ואיך אתה מגיב שאתה בעצם פועל כשר שהוא לא בעצם השר בתוך המשרד הזה? תראה, הוטלו עליי שתי סמכויות. אני שר במשרד ראש הממשלה, ממונה על ענייני רשות השידור והרשות השנייה. רשות השידור בעבר היו שרים שזה היה בעצם התפקיד העיקרי שלהם, עסקו רק ברשות השידור, ואכן זה תיק רציני מאוד. אנחנו בונים כעת, צביקה, את השידור הציבורי הישראלי. זה לא דבר של מה בכך. ומי שחשב בכנסת הקודמת שאפשר באבחת חוק שאומר שבשלושה חודשים אפשר לסגור את רשות השידור ולפתוח את תאגיד השידור, שאני הוספתי לו את הביטוי הישראלי, אז הוא טעה והגענו עד הלום. אז למה היה צריך לשנות את החוק שהתקבל רק בסוף הקדנציה הקודמת בוועדת אלהרר? תראה, אני אמרתי אז וגם לא הצבעתי בעדו אז, משום שחשבתי שכפי שהוא נכתב ולוח הזמנים שנקבע אז, איננו מאפשר להקים טכנית את תאגיד השידור הישראלי. לכן אני ביקשתי מיד כאשר נכנסתי לתפקידי בראש ובראשונה את מה שאפשר החוק הקודם, שזה הערכה בשלושה חודשים של פעילות רשות השידור עד סוף ספטמבר 2015, ובזמן הזה להכניס תיקוני חקיקה. אני מודיע כאן שבסוף אוגוסט תתכנס הוועדה המיוחדת שהוקמה בראשות חבר הכנסת הנגבי להשלמת תיקוני החקיקה שאני מציע אותם, ובשניים בספטמבר, בהיצמדות לדיון על תקציב המדינה, שאולי תרצה לשאול עליו שאלה או שתיים בהמשך, אנחנו נעביר את תיקוני החקיקה, שלא רק שמעכבים, כפי שחלק מיני אנשים אומרים, את הקמתו של התאגיד, בדיוק הפוך. הם מקבעים את הקמתו על פי הצעתי ב-31 במרץ 2016. ועוד דבר אחד חשוב, כי זאת הבשורה הצרכנית, ואתה יודע שאני אוהב לעשות רפורמות צרכניות, כפי שקיימתי בוועדת הכלכלה כאשר הייתי יושב הראש שלה, אגרת הטלוויזיה בטלה ומבוטלת החל משנת 2015. שואלים אותי האם רטרואקטיבית? כן. מאיפה התשובה הכסף? היא כן. קודם כל להבהיר לציבור, חובות לתשלום האגרה עד סוף 2014, כפי שקיים החוק, חוק רשות השידור, צריך לשלם. ואילו האגרה מתחילתה של 2015, אנחנו כבר בעצם כמעט בספטמבר, האגרה הזאת בטלה ומבוטלת ואין צורך לשלם אותה, וגם לא יבקשו לשלם אותה. ומאיפה תביאו את הכסף החסר? תראה, יש שתי דרכים עיקריות לממן את פעילותה של רשות השידור, בעצם את פעילותו של התאגיד. הדבר הראשון הוא מכירתו של מתחם שרונה בתל אביב. זהו, מי שמכיר את המתחם בלב הסיטי של תל אביב, או בליבה של העיר תל אביב, כאשר ההכנסה מכך, אני לא עשיתי אינוונטר בעצמי, אבל מדובר על הכנסת עתק לקופת המדינה, ומתוך הדבר הזה אפשר יהיה כמובן לממן את פעילות התאגיד, ובמקביל פרישה מרצון של עובדות ועובדים ברשות השידור, שכמובן יצמצמו את הגוף החדש, את הפעילות בגוף החדש, במידה ניכרת. השאלה, אופיר אקוניס, למה אתם לא ממנים את מועצת הרשות כפי שקבע החוק הקודם? אולי אתם רוצים להמשיך ולהיות מעורבים מאוד פוליטית בתכנים ברשות השידור? זה, אתה יודע מה, אני כופר במה שאתה שואל, משום שיבוא אדם אחד מרשות השידור ויגיד, אקוניס התערב מאז נכנס לתפקידו או לפני כן בתכניה של רשות השידור. אני מאמין בשידור ציבורי. אז למה לא ממנים את מועצת הרשות? חזק ועצמאי, ואין שום סיבה שאני אתערב. אתה יודע מה, לפעמים נורא מדגדג לי האורך, איך אני קורא לעצמי לפעמים, האורך המתוסכל שבי. הייתי יכול להיות בקריירה של איש תקשורת, אבל בחרתי להיות בפוליטיקה, ואין לי שום כוונה להתערב בתכנים, על אף שלא תמיד אני נהנה לגמרי מהשידורים. אז למה אתם לא ממנים את מועצת הרשות על סמך המלצות של ועדת ברנר? תראה, גורמים פוליטיים בבית הזה, וגם לדעבונים מחוץ לבית הזה, הפכו את המועצה למהות השידור הציבורי. זה ממש לא, קודם כל היא תמונה. המועצה הזאת, אמרנו גם בוועדת הנגבי שהתכנסה כאן לפני כמה ימים, שהמועצה הזאת תמונה ככל שנתקרב להקמתו של התאגיד. כל עוד התאגיד איננו קיים, למה למנות מועצה? זה דבר אחד, אז היא תוקם. דבר נוסף, כי אני באמת רוצה לעמוד על הנקודה הזאת.
אין שום כוונה, לא עשינו כך, ולא, ודאי לא אני, ולא נעשה את מה שאומרים שאנחנו עושים, וזה התערבות בתכנים. השידור הזה, תגיד השידור הישראלי, אני אגיד לך איך אני רואה אותו. התחושה היא שראש הממשלה בנימין נתניהו רוצה להמשיך ולהיות מעורב בתכני הרשות החדשה. אין, התשובה היא לא. אני, קודם כל, התשובה היא שלילית. אין שום כוונה כזאת. אני רוצה להגיד לך איך אני רואה בעיני רוחי את השידור הציבורי הישראלי בעוד כחצי שנה. טלוויזיה מגוונת שתציג את מגוון, אתה יודע, בישראל, ברוך השם, יש מגוון עמדות ודעות לציבור, שתציג אותם בצורה מגוונת ומאוזנת, שבה יינתן ביטוי למגוון הזרמים והתפיסות והתרבויות בחברה הישראלית. כך גם שידורי הרדיו, שאני ביקשתי לקבע אותם בחוק בשם כל ישראל, כדי שימשיכו לשמוע גם בישראל וגם בחוץ לו את הביטוי האלמותי, כל ישראל מירושלים. אני חוטף על זה ביקורת, על הדקלרציה. אופיר, כ-1,500 עובדים ברשות השידור יצטרכו ללכת הביתה, ואולי יקלטו כ-200 עובדים בתאגיד השידור החדש. מה יעשו העובדים שהולכים הביתה? אני לא רוצה להיכנס למספרים הללו. קודם כל, אין 1,500, יש פחות, קצת פחות מ-1,500 עובדים כרגע ברשות השידור, ואני לא רוצה להתחייב גם למספר העובדים שיקלטו, אם כי החוק הקודם מחייב מינימום, לפחות 25% בתאגיד. תגדילו את זה בחוק החדש? אני לא חושב שנכון להכניס לחקיקה מספרים מוחלטים. בעיניי זה דבר שגוי. אני בא בנפש חפצה לעובדים, וגם באתי אליהם, עשיתי דבר חסר תקדים. הלכתי למתקני רשות השידור, לדבר עם העובדים, לשמוע מה הם אומרים, ולהגיד להם שלעיתים... אז למה אמרת שהם כפויי טובה? לעיתים תצטרכנה להתקבל החלטות קשות. אז למה אמרת לעובדים שהם כפויי טובה? אני אומר לך מדוע. אני, זמן קצר, לאחר שאני לבד מול כולם, עכשיו תקשיב טוב, ומה זה נקרא read my lips, לבד מול כולם, כולל כולם, עמדתי על כך שהרשות תמשיך לפעול בהערכה המותרת על פי החוק עד סוף ספטמבר, לא, קודם כל עד סוף ספטמבר, כדי להכניס גם את תיקוני החקיקה שיבטיחו את פעילותה עד סוף מרץ. אתה יודע למה עשיתי את זה? גם משום שהמוסר היהודי שבי, לא העליתי על דעתי שעובדים יפוטרו ערב חגי תשרי. לא רציתי לראות את המשפחות הללו, את האנשים מפוטרים. אז הם יפוטרו אחרי, לפני פסח הם יפוטרו. אבל אני אמרתי להם, קודם כל לא כולם חלילה הם כפויי טובה, זה יש שם כמה ועדים שמציסים לשווא את האווירה, והתחלתי לקבל, אני, יחד עם הממשלה כולה, ביקורת אדירה על ניסיונות השתלטות פוליטיים על רשות השידור. אליי באים בטענה, אני אומר לך, בלעדיי, אני אומר לך את זה בצורה, אני בדרך כלל לא אוהב לדבר בצורה כזאת על עצמי, אבל אני אגיד לך את הדבר בצורה ברורה. בלעדיי, כל עובדי רשות השידור היו מפוטרים ב-1 ביולי 2015, כלומר עכשיו הם כבר היו עשויים חלקם, או רובם הגדול, או בעצם רובם המוחלט. לבקש דמי אבטלה, ואני מנעתי את הדבר הזה. אז דחיתם את זה בחצי שנה עד מרץ. בסופו של דבר זה ידחה עד מרץ, וחלק גדול מהם ילך הביתה בגילאים 40-50 פלוס, בלי יכולת בעצם להיקלט בעבודה מחדש בשוק התקשורת. ממש, מדוע? למה חושבים את הדבר הזה? למה האדם לא יוכל להיקלט מחדש בשוק התקשורת? שוק התקשורת בישראל... הוא רווי בעובדים היום. ברוך השם נפתח לתחרות. תחרות שאם אתה שואל אותי צריכה להמשיך ולהתקיים. אני בעד תחרות. כך עושים טלוויזיה יותר טובה, כך עושים רדיו יותר טוב. כשפתחנו את שוק הסלולר לתחרות, באולפן הזה דיברתי כיור ועדת הכלכלה על הדבר הזה. יש תחרות, הציבור מרוויח וגם העובדים מרוויחים. אני אומר לך שאם נמשיך ונפתח את שוק התקשורת לתחרות, ייקלטו חלקם הגדול של עובדי רשות השידור גם בגופי התקשורת החדשים וגם בתאגיד. כלומר, גם התאגיד יקלוט אותם. אז נדבר על פתיחת שוק התקשורת לתחרות. ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהוא בעצם מחזיק בתיק התקשורת, בעצם הקים ועדה בראשות מנכ"ל משרד התקשורת שלמה פילבר בעניין רפורמות בשוק התקשורת. למה הכוונה בעצם? הכוונה העיקרית... לפצל את רשת מקשת מערוץ 2? אני אענה לך בעצם בשני חלקים על השאלה הזאת. לגבי פיצול ערוץ 2, אין החלטה חדשה על פיצול ערוץ 2. אין החלטה. יש הצעת חוק שהוצע. לא, יש חוק, לא הצעת חוק. יש חוק בספר החוקים של מדינת ישראל שמדבר על פיצול ערוץ 2 ויציאתם מהזכיינות לרישיונות בנובמבר 2017. לרגע זה, אני לא רוצה שתהיה נאי הבנות, לרגע זה לא התקבלה שום החלטה על פיצול ערוץ 2 לפני המועד הקבוע כעת בחוק, נובמבר 2017. לגבי אותה ועדה שאמרת בצדק שהוקמה, חייבים
צביקה, לא רק בתקשורת, בכל תחומי חיינו, ללכת למהלכים של דה-רגולציה. מדינת ישראל סובלת מעודף רגולציה, בלתי אפשרי לקיים כאן בכלל מהלכים. זה משק חופשי מצד אחד, מדינת ישראל, שאני חושב שהוא פאר היצירה של משק חופשי, אחת הכלכלות הטובות והחזקות ביותר בעולם, עם הדברים שעוד צריך לשפר בה, תחום יוקר המחיה והנדלן, זה ברור, סובל מרגולציה מפלצתית. ישראל הפכה לא לישראל, לפקידותיסטן, פקידים על פקידים על פקידים על פקידים ששולטים בנו, וגם בתחום התקשורת זה קיים, בדיוק. מתי נראית התחרות הזאת? זה קיים גם בתחום התקשורת, ולכן אנחנו צריכים ללכת למהלכים אמיתיים של דה-רגולציה, ואחת המטרות העיקריות של הוועדה שהוקמה, לא הוקמה, היא תמונה, היא ללכת למהלכים של דה-רגולציה, גם בתחום התקשורת המסחרית. אני מעריך שאנחנו נתחיל לראות את השינויים המשמעותיים בתחום התקשורת בישראל במהלך 2016. אחד הדברים הראשונים שנביא, וזה אני מספר כאן לראשונה, בתחילת מושב החורף, אנחנו מביאים את מה ששנים מדברים עליו, ייחוד מועצת הכבלים והלוויין עם הרשות השנייה והקמת גוף חדש, זכה בברנז'ה לכינוי ברית המועצות. הגוף החדש הזה, יחד עם תחילת תאגיד השידור הישראלי, שאני מקים בימים, או עמל על הקמתו בימים אלה, יחד עם הדרגולציה, אתה בשנת 2016 תתחיל לראות מפנה בשוק התקשורת.